הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים ממתת, נון ונון א', התחלנו אתמול מאמר, שיעור למתחילים, השקפה, התחלנו אתמול מאמר, בוא אלה שתחיך ויאבם אותה. רבי שמעון אומר, שהקדוש ברוך הוא עשה את האדם כהן של מעלה, כדי שיהיה שותף לבריאה. במה מתבטאת השותפות של האדם לבריאה? בכך שיוליד בנים, וימשיך הכוונה, יעורר מלמעלה למטה, את כוחו או צורתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. מהי צורתו? מידת השפעה. איך יעשה את זה? יוליד בנים. להוליד בנים זה אומר להוליד צורה של השפעה. וזה התפקיד שלו בעולם. אם הוא מצליח להוליד בנים, מה טוב. לא מצליח להוליד בנים, מה יקרה? יתגלגל שוב. מה צריך כדי להוליד בנים? שיקבל אישה. אין אדם שאין לו אישה. כי מה זה אישה? מצב. יש באופן כללי שאדם צריך לבחור לו את המצבים הראויים. למשל, אל תלך למקום שהמצבים האלה לא מאפשרים לך להוליד בנים. אסור לבוא לאישה זרה. אסור להתחבר לאנשים לא טובים. כמו שיהודה בא והתחבר לאיש אדולמי. ושמו חירה, אז אסור, זה לא טוב, כי זה גורם לך לירידה. ואם אתה מוליד בנים, אז הבנים שלך הם לא בנים אמיתיים. למה? כי עולת את ער ואת עונן, שהם שופכים זרם על הארץ ולא עושים את התיקון, וכל הזרע שלהם הולך לאיבוד. למה? מכיוון שזרם הולך לארציות, לרצונות ארציים. ומה התפקיד? להוליד בנים זה אומר להשתמש בכוח של הנשמה שהבורא נתן, והוא שם בכוח הנשמה כוח, לא להתבנים, כוח לעשות צורות של השפעה. זה כתוב ויבוא סגלים. מה זה ויבוא סגלים? דהיינו שנתן לאדם כוח של סגנים. סגנים זה מלאכים, שבאים עם הגוף, באים עם הנשמה לגוף. איך עושים את הזיווג? בזיווג יש שלושה דברים. צד הזכר, צד הנקבה, והחיבור ביניהם. צד הנקבה זה הגוף. הגוף זה המצבים בחיים. מה התפקיד של המצבים? מה התפקיד שלהם? לעורר השתוקקות באדם. באת למצב, אם הוא קדוש, אם אתה יכול להוליד ממנו בנים, כדאי להתעורר ממנו, כדאי שאתה תקבל ממנו השתוקקות, שתרגיש את ההשתוקקות במצב הזה. אבל אם לא, אסור להרגיש השתוקקות שם, כי זה צד של נקבה פסולה, זה לילית הרשעה. באת למצב בחיים, הלכת ברחוב, אתה רואה מכונית יפה, אם אתה רוצה אותה, מה שמה? שאתה משתוקק לדבר שאתה לא יכול להוליד ממנו בנים. נגיד שהיה לך כסף לקנות את המכונית הזאת. ואתה רוצה אותה, אתה משתוקק אליה. ואתה לא יכול להוליד מההשתוקקות הזאת קשר עם השם, דהיינו נשמה קדושה. לא השתמשת בקרוב. כך מה התפקיד של המצב, של הגוף, של האישה, לעורר השתוקקות? בתנאי שאישה קדושה. אם אישה לא קדושה, אל תיגע בה. תצר הרחקה. כדי שלא תהיה לך השתוקקות למקום כזה. כי אם תהיה לך השתוקקות לאישה זרה, תעלו להוליד לא אדם, תעלו להוליד משהו אחר. מעין מוטציה. כמו שפר זרוע לארץ. ואם אתה עושה את זה בצורה, עם הכוח הכי גדול שלך, אתה גם תמות. אז הבנו, צריך לבוא למצבים, לאישה שתיתן לי השתוקקות, ושצריכה להיות אישה טהורה. מה התפקיד של הזכר בזיווג? לתת את צד החסד. מה זה צד החסד? את חסדו של השם שנתן לבני אדם. במה מצטיין, במה מצוין החסד שנתן השם לבני אדם? במה? בזה שבצלם אלוקים עשה את האדם. מהו הצלם? כוחות של הנשמה. שזה אותם סגנים שנתן בנשמה כוחות שיכול להשפיע צורה של נשמה קדושה, של בנים
על המצב. כל מצב ומצב שאתה נמצא בחיים, אם הוא מצב טוב. למשל, באת לסעודת ראש חודש עם חברים, ואתה אומר, אבל אין לי השתוקקות. בא לי עכשיו להיות בבית, על הספה, לקרוא ספר טוב. אבל אתה עכשיו נמצא בפגישת חברים, או סעודת ראש חודש, או שבת, או תפילה. אומרת לך התורה, תראה, אלה מצבים שהם מצבים מצוינים לא לנמם בנים. אבל אין לי השתוקקות, אז אתה צריך לייצר השתוקקות לזה. תעשה שתהיה לך השתוקקות למצבים האלה. כי אם אין לך השתוקקות למצבים האלה, לא תעמוד בנפשך הכוח להוליד, בכלל להוליד, אם אין לך השתוקקות. ואם יש לך השתוקקות למצבים, אז אתה צריך להוליד ולעורר בך את צד הנשמה. אז תבחר את המצבים. לא מספיק. בחרת המצבים, בחרת האישה. התחתנת איתה. נגיד, באת לסעודת ראש חודש. מה עכשיו? אם הראש נמצא עכשיו בקורסה בבית עם הספר, אז באת לסעודת ראש חודש. אי אפשר להוליד. למה? אפשר להוליד מסעודת ראש חודש? למה? כי אתה לקורסה בבית. איך תוליד מסעודת ראש חודש? אבל זה המצב, זו האישה שלך. אז מה אתה הולך עם הראש למקום אחר? אתה לא יכול להוליד ככה בנים. אז קודם כל צריך את ההשתוקקות, שאתה תרגיש השתוקקות מהמצב. במצב של קדושה. ואז תיתן לצד החסד שלך. תפעיל את הכוחות לעורר צורה שהיא צורה שנגזרת מהרצון ליתר דבקות. אז כל מצב במצב זה הזדמנות. כל מצב במצב זה הזדמנות. או שאתה בורח ממנו, כי הוא למטה מטבור, או למטה מחזה בצמצום ב', או שמה אתה תעשה? תעורר בו השתוקקות עם מצב טוב, ותזריע בו זרע של קדושה. דהיינו, תנסה להוליד ממנו בנים, עולת הבן, אפשרת את רצון השם בעולם. אם לא, מה יקרה? אם לא, אז אתה עלול להוליד דברים לא טובים. אבל התיקון לא נעשה בבת אחת. כתוב על אברהם אבינו, ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה. שואל למה, בשביל מה לקח עוד אישה? לא הספיקה לו שרה. כל אדם ילך אישה לתשתו, תגידי, אם חז ושלום, חז ושלום, הלוואי ולא יקרה. אבל אם יקרה מצב, שאחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא ייקח אותו אליו. האם את רוצה שאני אתחתן עם מישהי אחרת או לא? אם זה יקרה שיקח אותך ראשונה. מה היא תגיד? לוקח עוד אישה כי צריך להמשיך לתקן. כי בלי אישה אי אפשר לתקן. בלי מצבים בחיים אי אפשר לתקן. בלי העולם הזה שמזמן לנו כל מיני מצבים אי אפשר לתקן. לכן אדם צריך לקחת אישה, צריך לזמן לעצמו מצבים, מצבים של קדושה, מצבים שבאים מדרך תורה, כדי שיוכל לתקן לו, להתבנים. כי בשביל זה אדם בא לעולם. לכן אברהם לוקח אישה, אבל אומר, שב, רבי שמעון בר יוחאי מאוד מאוד מתלהב מהתורה, ואומר, תראה איזה פסוק נפלא שלנו בתורה. אומר, שב לכם משכימי קום מאחורי שבט, אוכלי לחם מעצבים, כן ייתן לידידו שינה. אומר רבי שמעון, כמה חביבים הם, דברי תורה, שכל מילה ומילה שבתורה יש בה סודות עליונים קדושים, לא סודות תחתונים בארציות, איך לעשות יותר כסף או איך אני אהיה בריא, אלא סודות עליונים, מעבר לזמן ומקום, קדושים, שמחברים אותי לבורא. אומר, כאשר נתן הקדוש ברוך הוא את התורה לישראל, כל הסודות העליונים, הקדושים, כולם נתן לעם ישראל בתורה. וכולם ניתנו לישראל בשעה שקיבלו התורה בסיני. אז מה זה שב משכימי קום? אומר אלה שאין להם אישה. זה נקרא יחידים שאין להם אישה. והם משכימים בבוקר למלאכתם. לכאורה מתעוררים לעולם הזה, מגיעים למצבים. אבל יש אחד ואין שני.
והם אוכלי לחם העצבים. מה זה לחם עצבים? כאשר יש לאדם אישה ואין לו בנים, אז זה נקרא לחם עצבים. הלחם זה אישה. לחם זה החיות שמקבל מהאישה. אם אתה מקבל חיות כזו, שהיא קושרת אותך להשם, יש לך בנים. אם לא, ואתה לוקח מצד האישה רק את הסיפוק העצמי שלך, רק את הרציות שלך, אז אתה נהיה בן אדם, זה נקרא לחם עצבים. גם אשתך נהיית עצבנית וגם אתה נהיה עצבני. למה? כי אתה נותן עיניך באישה אחרת. ואם אתה נותן עיניך באישה אחרת, אתה נהיה, אתה אוכל ללחם עצבים. כי אתה רוצה להוליד מהרציות, במקום להוליד מאישה תורה. ואם באת לאישה תורה, אתה צריך לשים מחשבתך בקדוש ברוך הוא כשאתה בא לאישה. כי אחרת לא תוליד מכוח הנשמה שנתן לך. זאת אומרת, אתה צריך לפעול את הזיווג עם כוח הנשמה שבך. ואז אתה נקרא ידיד השם. ואם אתה ידיד השם, אומר, כן, ייתן לידידו שינה. מהי השינה? שינה מעולם הזה. זאת אומרת, צריכים להבין את המהלך בחיים. אתה בא למצב, והמצב זה הזדמנות. עשית תנועה נכונה של הנפש, דיינו, יצרת צורה נכונה, אז אתה לא דואג למה, מהמצב. המצב עבר, ואתה נשאר עם משהו. עם מה נשארת? עם לחם עצבים או עם בנים? אם יש לך בנים, נטוע בך בנפש, צורה אמיתית מאותו מצב. ואז הנפש שלך, שהיא עולם הבא שלך, אתה שמח שהמצב עבר. אם לא, אתה מוטרד. למה לא עשיתי ככה? ואיך הייתי צריך לעשות? ואוי ואבוי לאור, ומתחיל להשאים את השני במצב. הרבה מאוד דברים. ואתה לא רגוע מהמצבים, זה לחם עצבים. אבל אם אתה עשית את התנועה הנכונה, אז הכל בסדר. ממשיך למצב הבא. עוד פעם מנסה לעשות את התנועה הנכונה. עושה את התנועה הנכונה, המצב לא קובע. הצורה קובעת. כמובן שהכל מדבר במסגרת המצבים הראויים. ואם לא, שמת אותו בצד. אתה לא משתמש במצב הזה. לכן כל מצב במצב תשתדל להיות ידיד השם. ואז אם אתה ידיד השם, כמו יצחק שבא מאברהם, שנקרא ידיד השם, ידיד מבטן, אז אתה יכול להוליד בנים בכל מעשה ומעשה. אז אני מסכם. זיווג הוא השתוקקות. ונתינת כוח הנשמה, שהיא היכולת להוליד צורה של השפעה או נגזרת מצורה שבה אמנת להשפיע לכל מצב ומצב. זה נקרא להוליד בנים. ואם אדם פועל כך, מצוין. אם לא, נולד לו לחם עצבים. מקבל חיות מהרציות, שופר זרוע לארץ, בן מת. אין לו, הוא עצמו גם ימות בסוף. מה יעשה אם אין לו בנים? לא מסוגל, לא מצליח לא להתקורות של השפעה. אומר, יש עוד תיקון, עוד אפשרות. מה התיקון? מה התיקון? איבום. איבום. מאחריך, ממי שאתה מאוחה איתו, מאהבת חברים, אז אתה יכול לא להתקורות של השפעה. איך עושים את האיבום? ואיך מולידים? אם אתה לא יכול דרך אישה להוליד, דרך ההשתקעות למצבים, אתה צריך לפתח איזשהם כוחות של אח, שיכול לייבם אותך, מה הוא בדיוק הקשר בין ייבום לאהבת חברים, לאחים, זה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.